איך הכרנו? אז... ספר איך הכרנו? קיצר, אין דבר לספר את הסיפור, הוא מספר אותו יותר טוב. נחתנו בנפאל, ביום הראשון התחלנו להסתובב בקטמנדו, הכל היה סבבה, ביום השני עוד פעם אנחנו הסתובב בקטמנדו, ואז התחלנו לראות שאנחנו רואים את אותם דברים כמה פעמים. התחלנו ללכת במעגלים, אז פוקו הביא רעיון, בוא נמצא אנשים עם מפה ונתעלק להם על הטיול. בנפאל, הייתי עם לילך ואני הייתי עם המפה. ואז איתמר וחבר שלו הלכו לאיבוד, והם ראו אותנו עם הלונלי פלנט. אז הלכנו ואז ראינו את לימור ולילך עם הלונלי פלנט. הם אמרו שאנחנו בטח יודעות את הדרך, וזהו. עכשיו, איך הכרנו? לימור הייתה עם הלונלי פלנט ככה, תקועה, מסתכלת על הרצפה, קוראת בלונלי פלנט, ואנחנו הגענו, פוקו התחיל לדבר עם לילך, לאיפה כדאי ללכת, איפה פה, איפה שם, ואז לימור מרימה את הראש, ואיפה היא לוקחת אותי לדייט הראשון, היא אומרת לנו, רוצים ללכת לראות שריפת גופות. לקחתי אותם, בדיוק היינו בדרך לשריפות גופות, אז זה בעצם היום הראשון שלי ושני, כלומר, שהלכנו לשריפת גופות בנפאל, וזהו. וזהו, וכל השאר היסטוריה, כמו שאומרים. זהו, ועל פעם שעברה שהתחלתי איתו, זה בדיוק היה לפני 7 שנים. 29 על השמיני, ובגלל זה קבענו את התאריך הזה. Joe.